כשמדובר בתזונה של הילדים שלנו, יש מספר דברים שחשוב לעקוב אחריהם. האם הוא אוכל לבד או מבקש מכם עזרה? שימו לב גם כמה כוסות מים הוא שותה ביום. האם הוא שותה הרבה מים לאורך היום, או שהוא מעדיף משקאות אחרים, כמו משקאות ממותקים? בגיל הזה חשוב מאוד לבדוק שהתזונה מגוונת. תוכלו לספור לפחות 10 סוגי מזון שהוא אוהב לאכול? אני מניחה שיש לכם עוד המון שאלות על ההתפתחות התקינה של ילדיכם. רק במאוחדת תוכלו ליהנות משירות ביקור בריא, ואנחנו נוכל להכיר אתכם מקרוב.